כן, זה נחמד וזה יפה, אנחנו עובדים קשה בשביל זה. אני עדיין חושב שמכבי חיפה מסוגל, שאנחנו מסוגלים, יכולים לשחק יותר טוב ממה שאנחנו משחקים, ולהראות יותר איכות, אבל אנחנו עובדים על זה, ועובדים קשה. שחקנים רציניים ומקצוענים ויודעים שאני מצפה מהם ליותר, ושאנחנו מסוגלים ליותר, אנחנו נראה את מכבי חיפה משתפרת, ונראית יותר טוב, 5 מצחונות זה יפה ונחמד, אבל אנחנו לא מסתפקים בזה, רוצים להמשיך, להתקדם, להשתפר, להמשיך לנצח, ולהביא את מכבי חיפה למקום שאנחנו רוצים להיות. ככה, ותאמינים שאנחנו מתכוננים להתחיל את המשחק בפתיחה, להתחיל אותו בצורה טובה וחזקה. גם היום זה לא הלך, אמנם גם הקזחים לא עשו יותר מדי דברים מול השאר שלנו, אבל המשחק התנהל יותר באמצע המגרש, ועם קבוצה שמתישה ומשחקת הרבה כדורים ארוכים, הרבה שמים דגש למצבים נייחים, ולפעמים קשה לפתח את המשחק נגדם. אבל בסופו של דבר ידענו למצוא פתרונות בחצי השני, ואני שמח מאוד על הניצחון. אין ספק שהוא המשיך את היכולת הטובה שלו מהמשחק מול בני יהודה. אנחנו יודעים שמדובר בשחקן מאוד איכותי שיכול לתת לנו הרבה. הוא היה בתקופה קצת פחות טובה כמו כל הקבוצה. הוא מתחיל לחזור לעצמו בשלושה המשחקים האחרונים, ואם הוא ימשיך ביכולת הזאת, אז אין ספק שהוא יגרום לקבוצה להיראות הרבה יותר טוב. אנחנו ידענו שהם טובים מאוד במצבים נייחים, אנחנו עבדנו על זה כל השבוע, שמנו על זה דגש, ואני שמח שהצלחנו לבלום אותם במצבים הנייחים שלהם. אני עובד קשה, אני כבר לא צריך את ההזדמנות שלי, אני בן 28, אני כבר לא ילד, אני המון שנים פה במכבי חיפה. זה לא מבחינתי הזדמנות, מתי שיקראו לי לדגל אני אשחק. אני שמח שזה הלך היום על הצד הטוב ביותר, כאילו, ויצאנו עם ניצחון מהמשחק הזה, ועכשיו עם הפנים קדימה לליגה. לא יודע מה זה על הנייר, כי היו הרבה משחקים על הנייר השנה שלא ניצחנו. כל משחק הוא קשה. זה משחקים שבתחילת השנה אתה מסמן אותם שאתה צריך לנצח אותם. כן, אנחנו רוצים לנצח כל משחק, ובאים לכל המשחק במטרה לנצח. נעשה את זה גם ביום שני, נרצה לעשות את זה גם ביום שני מול רמת השרון. משחק פה בבית שלנו. אנחנו בתקופה במומנטום חיובי וטוב, אנחנו נרצה להמשיך את זה, נבוא בכל הכוח וננסה לעשות ניצחון. נכון שזה כאילו על הנייר נראה כביכול משחק נוח, אבל חשוב מה שאנחנו עושים במשחק, אם אנחנו גורמים למשחק להיות קל וטוב. והיום אנחנו לא בתקופה שאנחנו יכולים להגיד שזה משחק קל או לא קל. כל משחק הוא קשה מבחינתנו ואנחנו ככה באים אליו. הרצונות והשאיפות שלנו ידועות, אנחנו רוצים לחזור למקום שהוא ראוי לנו, שזה בצמרת הגבוהה. אנחנו מרוויחים את זה לאט לאט בתקופה האחרונה. אנחנו בדרך לשם ונקווה מאוד להגיע לשם. אבל נמצא בהתקדמות, עשה משחק טוב מאוד היום. הייתי מאוד מרוצה שלו מהאינטנסיביות שלו, מהדיוק שלו. ואם הוא ימשיך ככה, אז הוא ירוויח את המקום שלו. ובאמת לסיים את זה בצחון, באנו במטרה לנצח, רצינו לנצח. אמרתי שזה חשוב גם לכל שחקן באופן אישי וגם כמועדון. אני חושב שיכלנו להשיג הרבה יותר בבית הזה בסופו של דבר, כי ברוב המשחקים באירופה היינו שווים או לפעמים אפילו עדיפים, אבל לא היה לנו את האיכות לנצח את המשחקים. היום אני שמח שהצלחנו לנצח את המשחק הזה, וזה חשוב שיהיה לנו המשכיות לתקופה הטובה שאנחנו עוברים, השיפור ולתקופה היותר טובה שאנחנו עוברים לאחרונה. אבל זה הרבה שחקנים הוכיחו את עצמם היום, ונתנו לי חומר למחשבה, ונתנו משחק טוב. חצי שני היה הרבה יותר טוב מבחינתנו, חצי ראשון היה קצת נטול מצבים, והם לא היו כדורגל איכותי במיוחד, אבל אני חושב שהחילופים קצת עשו שינוי והכניסו פעולות הרבה יותר טובות בהתקפה, וככה הצלחנו גם להפקיע את השערים.